משחקי מילים למתחילים. קמץ פתח. כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. אבא, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. אגף, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. גמל, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. בטטה, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. פרה, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. חסה, זו המילה. נפלא. מצאנו מילה ועוד מילה. כעת נסו מההתחלה. משחקי מילים למתחילים. צרי סגול. כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. גרב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. שלג, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. כלב, זו המילה.
המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. בטן. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. חרב. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. נבט. זו המילה. נפלא. מצאנו מילה ועוד מילה. כעת נסו מההתחלה. משחקי מילים למתחילים. חיריק. כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. סיר. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. זיקית. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. איש. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. מיץ. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. תיק. זו המילה.
נפלא. מצאנו מילה ועוד מילה, כעת נסו מההתחלה. משחקי מילים למתחילים. חולם, כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות, מה זה יכול להיות? נפלא, אוטו, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות, מה זה יכול להיות? נפלא, רובוט, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות, מה זה יכול להיות? נפלא, טוב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות, מה זה יכול להיות? נפלא, שור, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות, מה זה יכול להיות? נפלא, ראש, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות, מה זה יכול להיות? נפלא, אור, זו המילה. טוב מאוד. מצאנו מילה ועוד מילה, כעת נסו מההתחלה. משחקי מילים למתחילים, קובוץ שורוק, כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות, מה זה יכול להיות? נפלא, סוס, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות,
מה זה יכול להיות? נפלא, חתול, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, עוגה, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, כדור, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, בובה, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, סולם, זו המילה. טוב מאוד, טוב מאוד. מצאנו מילה ועוד מילה. כעת נסו מההתחלה. מילים וצלילים למתחילים, כתבה ריקי זקן. קוראים א', א', קוראים בכל הצלילים. לקרוא א', כולם יכולים. מתחילים. א', כמו אני, א', א', כמו אש, א', אי, כמו אילו, אי, הוא, כמו אולי, או, או, כמו אור, או. אתם קוראים נפלא. קוראים בית. בית קוראים בכל הצלילים. לקרוא בית, כולם יכולים. מתחילים. א',
ב. כמו בננה. ב. ב. כמו בטן. ב. בי. כמו ביס. בי. בו. כמו בול. בו. בו. כמו בור. בו. אתם קוראים נפלא. קוראים גימל. גימל קוראים בכל הצלילים. לקרוא גימל, כולם יכולים. מתחילים. ג, כמו גן. ג, ג, כמו גרב. ג, גי, כמו גיר. גי, גו, כמו גולה. גו. גו, כמו גול. גו. אתם קוראים נפלא. כעת חוזרים להתחלה. קוראים שוב. לתרגל זה חשוב. תודה, אנחנו משפחה גדולה. כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת, שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב. אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ, נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.